לציפי, זה לא להאמין שיש דברים כאלה בארץ. אבל אני לא מאמין. שנים שחלמתי, כאן זה משחק בית, אני ממש באתי ברגל. אני גר פה לא רחוק, חבר'ה. יש לי גם ילד קטן, בן חצי שנה, מגיע לי מזל טוב, כן? כל הלילה לא ישנתי, לא בגללו, בגלל אמא שלו, שירה. מכירים את שירה? יצא לה שם בינה. מאוד כואב, כל הלילה לא ישנתי בגלל זה. בבוקר, 4:00 לא יכולתי יותר, לבשתי פיג'מת נוצצים, לקחתי אותה למלרם. יודעים מה זה מלרם? מרכז למדרובים, כל הדפוקים באים בלילה. נותנים כדורים של האח הגדול. זה אמיתי, זה אמיתי. איך החולצה, חבר'ה? יפה. לא חסר כוכבים. האמת זה כל הכוכבים שאספתי השנה בישראכרט. המצב על הפנים. יש לך את האקס פקטור. אתם רואים אקס פקטור, חבר'ה? מכירים את השופטים כבר? עברי לידר גדול, אבא שלו היה לו כאבי גב השבוע, הוא הלך לבית מרקחת, אז הוא אומר למוכר בבית מרקחת, יש לך משהו לתת לי לכאבי גב? הוא אומר לו, למה? אין לך בן גיי בבית. שנתחיל? כפיים למאסטרו, צבי קבי. הבוקר לא אשכח שדמת רושך בתוך הקר אור השמש על האורנה וראשי עלוב שלך כשלחשתי באוזנת את שמה את ידיי אסף ביד קרה הנה ימים רבים חלפו כל ה-5,000 איש גבוה ושני ידיים עייפו גם אתם בסוף ועינייך עייפו כעיני רחל ידיים למעלה כולם אני אוהב אותך מעט אוהב אותך כעת אשכח אותך לאט שמי לא ישראל על ימר ליבך על אחותך את פנייך לצידך יושבי אל תפני אישה את מרתך בקשתך עברי לאט שהשנים חלפו מזמן ונותבה רק עוד שעה תרם יסגר כולם איתי הנה ימים רבים חלפו אני מבקש מהבמאי לצלם לנו קהל ידיים למעלה חבר'ה שידור חי איזה יופי שבאתם, כולם, באמת הפתעה. אתם משודרים בחדשות הכנסת, עכשיו ברגע זה. ידיים למעלה, כולם, ובוא איתי. אני אוהב אותך לאט. אוהב אותך כאב. אם אשכח אותך לאט. אולי נמצא פה גז ונפתור את שוב את הבעיות. מוכנים חבר'ה, תהיו שותפים, כולם איתי אני אוהב אותך אוהב אותך אם אשכח אותך אוהב אותך אם פינצר עושה את זה 70 שנה, גם אני יכול עוד פעם, אני אוהב אותך
היה צרוף לך, אוהב אותך. אם אשכח אותך לאן, שמי לא ישראל. ישראל.